שלום וברכה. חברים יקרים, מה כולנו רוצים? ברכה. רוצים שהקדוש ברוך הוא ישמע את התפילות שלנו ואת כל מה שחסר ישלים לנו. לפעמים אין לנו מספיק זכויות לזה. במי אנחנו נעזרים? בצדיקים. הולכים לאדם צדיק שיש לו זכויות יתרות והברכה שלו יכולה לפעול את הפעולה. מאיפה למדנו את זה? פרשת שבוע. יצחק אבינו רוצה לברך את עשיו. הוא רוצה שעשיו יזכה לאריכות ימים ושנים, שיהיה לו שליטה גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. בסופו של דבר יעקב אבינו עושה איזשהו תהליך, איזשהו מהלך, לוקח את הברכות לעשיו, וככה עם ישראל זוכה לחיי הנצח גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. בזכות מה? הברכות של יצחק אבינו. מפה למדנו שכאשר יש לנו חיסרון ואין לנו זכויות, אם תיגש לצדיק עם הזכויות של הצדיק, אתה יכול לקבל את כל המשאלות לבך, לטובה ולברכה. הגמרא מספרת שפעם באו שני תלמידי חכמים לרבי שמעון בר יוחאי. לאחר כמה ימים הם יקשו להיפרד. אמר להם רבי שמעון, לכו לחיים טובים ולשלום. בא הבן שלו, אמר לו רבי שמעון, תגיד, ביקשת ברכה משני הצדיקים האלה? אמר לו, לא, רוץ מהר, תקבל ברכה, זה אנשים מיוחדים. אמר להם, סליחה, אבא אמר שתברכו אותי. אמרו לו, אין בעיה. שמו עליו את היד, אמרו לו ככה, יחרב ביתך, יתבלבל שולחנך, מה שתמכור לא תקנה, מה שתקנה לא תמכור, ולא תזכה לראות שנה חדשה. הוא היה בהלם, ריבונו של עולם, אני רציתי שתברכו אותי, מה אתם מקללים אותי? הלך עם הראש באדמה, בא לאבא שלו בוכה. אומר לו רבי שמעון, אלעזר, מה קרה? למה אתה בוכה? אמר לו, אבא, קיללו אותי. לא יכול להיות, תגיד לי מה הם אמרו לך. הם אמרו לי, יחרב ביתך. נו, מה הבעיה? הבית זה הקבר, הכוונה שתאריך ימים ושנות חיים. יתבלבל שולחנך. נו, מצוין. הם ברכו אותך שיהיה לך הרבה ילדים ונכדים, וככה תזכה למשפחה ברוכת ילדים, יהיה קצת שמח בבית. הם אמרו לי שמה שאני אמכור, אני לא אקנה. נכון, בנות שתחתן, לא תקבל אותם בחזרה הביתה בתור גרושות חלילה. הם גם אמרו לי שמה שאני אקנה אני לא אמכור. נכון, אתה תקנה קלות, תכניס לבית שלך קלות, חלילה הילדים לא יגרשו אותם. אתה יודע מה הם אמרו לי? שאני לא אזכה לשנה חדשה. אמר לו רבי שמעון, ודאי, אדם שמתחתן אז השנה הראשונה הוא חתן. הם ברכו אותך שאשתך תאריך ימים ושנות חיים, שלא תצטרך להתחתן פעם שנייה. ברכות גדולות ברכו אותך, הכל בסדר, לך ללמוד. שואל הבן איש חי, למה אותם החכמים לא ברכו את רבי אלעזר וזהו? אומר הבן איש חי ככה, אותם החכמים אמרו, תראו, אנחנו אנשים פשוטים יחסית לרבי שמעון, אם נברך אולי יתפוס אולי לא, אבל אם רבי שמעון רק יזכיר את הדברים האלה בפה, אם הוא רק יפרשן לו את הברכות שלנו, ודאי הם יתקבלו. ולכן הם ברכו אותו בדרך הפוכה, כדי שהברכות ייצאו מפיו של רבי שמעון. וכך רבי אלעזר זכה לאריכות ימים ושנות חיים, זכה במשפחה ברוכת ילדים, זכה בכל הברוכות כולם. למה? כי אם יצאו מפיו של הצדיק, יעזור השם הטוב, שנזכה עם הזכויות שלנו, שיתקבלו התפילות, שנזכה לקבל ברכות מצדיקי אמת, והקדוש ברוך הוא ימלא את כל משאלות ליבנו לטובה ולברכה. אמן ואמן, שבת שלום לכולם.